בכל שנה אני מתפעל מהרעש שסביב דמותו של רבי שמעון בר יוחאי. לצערי לא למדתי עליו ביסודי וגם לא בתיכון. אשמח לדעת מה מייחד אותו מכל הרבנים הגדולים האחרים. רבי שמעון בר יוחאי זכה באמת שביום ההילולה שלו לא רק מדליקים נר נשמה, עושים מדורות גדולות. נשמה כזו גדולה, אז עושים מדורה גדולה. שאגב, ראוי לציין שבנר נשמה לא לעשות תפוחי אדמה על האש. אם רוצים לעשות על האש בליל ג' בעומר, יעשו מדורה קטנה, לא המדורה שעשו לכבודו של רבי שמעון. אפשר בצד לעשות מדורה בשביל על האש. מה בעצם היה מיוחד ברבי שמעון בר יוחאי, שהיה תלמידו של רבי עקיבא? אחרי שנפטרו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, לקח 5 תלמידים, ביניהם רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, השקיע בהם והם העירו את העולם. כל התורה קיבלנו את האיש מפי איש עד משה רבנו. משה קיבל תורה מסיני, מסורה ליהושע, ישוע לזקנים וכן הלאה. אז למה רק תורת הקבלה, תורת הסוד, יש בתורה פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד? למה הסוד נקרא תורת הקבלה? את הכל קיבלנו, איש מפי איש. התשובה היא תורת הקבלה, מקבלים אותה איש מפי איש בסתר. לא היו מלמדים אותה ברבים. צריך להיות כלי מוכן כדי להבין את תורת הקבלה לעומק. מי שנכנס לתורת הקבלה לעומק, כל החיים שלו משתנים ברמות, מגלה עולמות קסומים בפניו. שמרווים אותו בהבנה, כל פעולה שהוא עושה, מה המשמעות שלה, מה זה העולמות העליונים, איך המערכת של הגוף והנשמה בנויים, כל העניין של הספירות, דברים מדהימים. גם מי שעדיין לא בדרגות גבוהות, יכול ללמוד את היסודות של תורת הקבלה. היסודות של תורת הקבלה, כל אדם יכול ללמוד אותם. מי שירצה, יש לנו הרצאה שנקראת יסודות תורת הקבלה. יש גם עוד הרצאה שמסרנו אותה בל"ג בעומר לפני כמה שנים. פתח אליהו, אפשר לחפש ברשת, פתח אליהו, חלק א' וחלק ב'. פתח אליהו, שאומרים אותו בבית הכנסת לפני התפילה, כל יסודות תורת הקבלה נמצאים שם. אז באחד השיעורים בל"ג בעומר למדנו את הפתח אליהו והסברנו את זה, זה צולם, אפשר לראות את זה. מי שרוצה לקרוא, בסוף ספר הצופן, יש לנו פרק, הצופן על סוד האותיות העבריות, בסוף הספר יש פרק שנקרא יסודות תורת הקבלה. שם אפשר לראות עם תרשימים ועם הסברים של כל העניין של יסודות תורת הקבלה. המיוחד ברבי שמעון בר יוחאי, שהוא ידע איך להעלות את הדברים על הכתב, קודם כל הוא הגיע לגדלות עצומה שהתגלו לו סתרי תורה. 13 שנה היה במערה ועסק בתורה כשהרומאים רצו להרוג אותו. שגם זה צריך ללמוד ממנו. כשאדם נמצא במצוקה, שלא ייכנס לייאוש ודיכאון. אדם אחר במקומו נמצא במערה, אוכל חרובים ושותה מים 13 שנה. אם מישהו מאיתנו ינסה שבוע אחד לאכול חרובים ולשתות מים, זה כל התזונה שלו. 13 שנה, זה מה שהוא אכל ושתה, ואין לו בגדים להחלפה. היה תומן את עצמו בחול כשהיה לומד, את הבגדים שמר שלא התבלו כשהיה צריך להתפלל, כדי עומדים לפני מלך, צריך עם בגדים, אז היה מתלבש. אבל ככה היה בתוך האפר, כדי לא להיות בלי בגדים כשהוא לומד תורה. אדם אחר במקומו היה נכנס לדיכאון, יוצא מדעתו, 13 שנה במערה מחוץ לעיר, כי הרומאים בקשים להרוג אותו, עד שנודע לו שהקיסר מת ויש חנינה לכולם. רבי שמעון מלמד שכשאדם נמצא במצוקה, במקום לשקוע ברחמים עצמיים, בדיכאון, בעצבות, זה להתאים את האווירה קצת. במקום לשקוע בעצבות, ימנף את זה לעלייה. אפילו אסיר נמצא בכלא, במקום כל היום לכעוס למה אני נמצא כאן, יאמר לעצמו, כבר אני פה. בוא נדמיין שזה בית מלון. יש אוכל מוכן, ואני אתחיל עכשיו ללמוד תורה. ניכנס לבית מדרש, נלמד ספרים, מה שלא הספקתי ללמוד לפני. רבי שמעון, כמו בכלא הוא היה. זה כלא שאולי יכול לצאת ממנו, שם במערה. כשכל אדם, בכל מצב שלא יהיה, ילמד מרבי שמעון איך למנף את המצוקה לטובה ולא להיות עצוב. אם היה 13 שנה שוקע בעצבות, איך היה יוצא משם? יכול לצאת אדם שיצא מדעתו, אבל הוא יצא תלמיד חכם עצום. כבר לפני הוא היה תלמיד חכם, היה שואל את חמיב, רבי פנחס בן יאיר, שאלות, והיה עונה לו תשובות. רק כשיצא זה התהפך, שחמיב היה שואל אותו את מה שהוא לא ידע לענות, והוא היה עונה לו עוד יותר תשובות ממה שהיה עונה לו. הגיע לגדלות עצומה בתורה. והוא זה שזכה לכתוב
את הזוהר הקדוש. יש אמנם בזוהר קטעים שהוסיפו גם מהדורות שאחריו, של הרב כתוב, החכם זה אמר כך, החכם זה אמר כך, אבל הבסיס של הזוהר הקדוש זה רבי שמעון בר יוחאי, שהוא זה שכתב את הסתרי תורה. והזוהר עצמו, מי שלומד אותו, יש פירוש למשל מתוק מדבש על הזוהר הקדוש. שאדם יכול, הוא עשה גם דבר טוב, יש אותיות מרובעות ואותיות בכתב רשי. מה שכל אדם יכול לקרוא ולהבין, הוא עשה באותיות מרובעות. מה שיותר מסובך, כתב רשי. אבל גם המסובך עם הכתב רשי, זה רק השכבה העליונה שהוא כתב. משירי את הרמק, רבי משה קורדוברו, בפרדס רימונים, על הזוהר הקדוש. יש לו גם פירוש על הזוהר, עוד המקובלים האחרים מה שכתבו. רואים שכל הפירושים הפשוטים שמפורסמים בדרך כלל בספרים, הם רק השכבה העליונה של האדמה שיש בזוהר. אבל בפנים יש לך קומות על גבי קומות של חוכמה אינסופית. ואת כל זה קיפל רבי שמעון בספר הזוהר. אז כמו שבשיר על בר יוחאי שרים, הוא גילה סתרי תורה, אדוננו בר יוחאי, ככה גם צריך להבין את הגדולה של האדם הזה. ואיפה יש היום אדם שאחרי שנים שהוא נפטר מהעולם, עולים כל כך הרבה לקברו ונלחמים על זה, רוצים להיות שם. 500,000, 600,000 עולים מדי שנה לקברו. אם ניקח להבדיל את ראש הממשלה הראשון של המדינה, מי שיבדוק ביום ההזכרה שלו כמה מגיעים לקברו, והוא הקים את המדינה, הכריז על הקמת המדינה לפני כמה עשרות שנים. רבי שמעון נפטר לפני 2,000 שנה, ועד היום מספר כזה עולה. זה מראה את מידת הערכה והערצה שיש לעם ישראל, לאדם הגדול הזה, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן.